לפעמים יש מלודיות, ואז אין טקסט. לפעמים יש טקסט, ואין מלודיות. רק כשזה בא ביחד, אני אומר תודה לאל, תודה רבה. כי אז, יש שירים שהם... שזה כאילו, אתה עוזב את ה... פשוט אני, באופן אישי, אני נקשר לכל מיני מנגינות. ואז שבאות המילים, בייחוד בעברית, בעברית זה מאוד, כי שפה מאוד כאילו משתלטת. אז יש לך נגיד מלודיה, ואז יש לך מילה ש... זה לא עובד, נו, מה אני... זה... אז אני נקשר למנגינה, והמילים כאילו מתנגדות לזה, כאילו הפרייזינג שלהם, לאו דווקא התוכן, תוכן זה... זה משהו אחר, אבל כאילו למצוא באמת את המילה הנכונה שתלך עם המנגינה הזאת שהתחברת אליה, אז יש... אם זה לא בא ביחד, יש איזשהו משהו שצריך להרכיב, צריך סבלנות כאילו למקום הזה, ולא תמיד יש אותה.